נראה שיצא לי לראות אותו בבית הכנסת הגדול, אבל יהיו הדברים לעילוי נשמתו של רבי יצחק אייזק בן ישראל חיים, שהבנתי מדודי ומאוד אנשים, שבאמת היה מהדמויות הטובות של רעננה, של רעננה הישנה, של רעננה של היום, של בית הכנסת הגדול, ונפטר בשיבה טובה, יהי זכרו ברוך, ויהי רצון שיהיו הדברים לעילוי נשמתו. אז אנחנו מדברים היום, ממשיכים להתעסק בענייני קידושין, ענייני נישואין, והכותרת של השיעור היום הייתה, מדוע נוהגים לחסות את פני הכלה מתחת לחופה? כידוע, כאשר הכלה נמצאת מתחת לחופה, יש אינומה שמכסה אותה, והאינומה הזאת נשארת עליה, עד אפשר לומר סיום טקס החופה והקידושין. ומאוד מקפידים שהאינומה תכסה את פניה, וכאשר צריך להביא לה לתמות מכוס הקידושין או מכוס הנישואין, זה קצת אופרציה, להכניס את הגביע המלא מתחת לאינומה, ושזה לא יישפך חס ושלום על סמלת הכלה, אז יש לברר מה פשר המנהג הזה, שבאמת מכסים את את פני הכלה מתחת לחופה. אז נכון שיש את האינומה, וכידוע שהרבה פעמים, לפחות בנישואים ראשונים, אז החתן הולך קודם הקידושים, והוא מכסה את פניה של הכלה באינומה, ובעצם זה סוג של חופה לשיטת התוספות בפרק כמה דיומה, הוא מביא ירושלמי שזה בעצם החופה, אבל בסדר, הוא עשה את זה, הוא פרס עליה צעיף, פרס עליה אינומה, אחר כך היא יכולה להסיר את זה, למה מקפידים שפניה ימשיכו להיות מכוסות גם מתחת לחופה. אז יש בזה עניין הלכתי, ולפי העניין הזה שנאמר, לכאורה אין הבדל בין נישואים ראשונים או נישואים שניים. אם אנחנו מדברים שהאינומה הזאת זה סוג של חופה, הראשונים כותבים שזה סוג של חופה רק בכלה שזה החתונה הראשונה שלה. ואילו בכלה שזה החתונה השנייה שלה כבר, אז החופה זה הכניסה לחדר ייחוד, הביאה, הכנסה לרשותו, זה לא האינומה. אבל כפי שנראה בהמשך, בשביל כשרות הקידושין, צריך שיהיו מכוסות מתחת לחופה, ולכן, לכאורה, אין בזה הבדל בין זוג שמתחתן בנישואים ראשונים, או זוג שמתחתן בנישואים שניים. אז מה העניין ההלכתי שיש בנושא הזה? יש סוגיה במסכת קידושין. אני אשתף אתכם את דף המקורות, תראו סוגיה במסכת קידושין, אומרת הגמרא, בדף המקורות, נגדיל אותו טיפה, אומרת הגמרא, ההוא גברא דאקדיש בשיראי, היה יהודי אחד שקידש אישה בשיראי, שיראי זה סוג של בגדי משי, בגדים חשובים, מאוד יקרים, הוא השקיע בקידושין של האישה וקידש אותה בבגדי משי. יש פה מחלוקת בין רבא לרב יוסף. רבא אמר לא צריך חישומה, ורב יוסף אמר צריך חישומה. יש פה שאלה האם קודם הקידושין צריכים לאמוד את השווי של בגדי המשי על ידי שמאי או על ידי שמאים שיעמדו ויגידו מה העומדן שווי של הבגדים הללו. אז הגמרא מנסה להבין מה בדיוק המחלוקת. אומרת הגמרא, אידי אמר לה בכל דעו, אם הוא אמר לה תתקדשי לי בבגדי המשי הללו, לא משנה כמה הם שווים, והיא הסכימה, כולם לא יפליגת, לא צריך שומה, כולם לא חולקים על כך, שבמקרה הזה לא צריך שומה, כי מה זה משנה אם זה שווה 1,000 או 2,000, אם היא הסכימה להתקדש, אפילו אם זה רק שווה כל דעו, שווה פרוטה. אלא מה?
אידה אמר לה 50 ולא שבו 50, לא שבו. אם הוא אמר לה, תשמעי, הבגדים הללו בגדים יקרים והם שווים 50 זוז, כן? 50 זוז, זה בעצם, בזמנם זה היה פרנסה לרבע שנה, כי 200 זוז זה פרנסה לשנה שלמה בזמנם, אז 50 זוז לארבעה, לשלושה חודשים, שזה בעצם אם היום מזכורת, נגיד ניקח מזכורת של 6,000 שקל בחודש, כפול שלושה חודשים, אז 18,000 שקל. הוא אמר לה שהבגדים הללו שווים 18,000 שקל, ובסוף התברר שהם לא שווים 18,000 שקל, אז כולה עלמד לא הפליגי שהיא לא מקודשת. כי היא הסכימה על דעת כך שהוא משקיע בה 18,000 שקל, שהוא נותן לתשלום של 18,000 שקל. אז איפה בדיוק המחלוקת של רבא ורב יוסף, האם הבגדים הללו צריכים שומה או לא? אומרת הגמרא, כי פליגי זה אמר 50, ושבו 50. המחלוקת שהוא אמר שזה שווה 50, ובאמת התברר אחר כך שזה שווה 50. רבא אמר, לא צריך שומה דה שבו 50. רבא אומר, האישה מקודשת, אין צורך לאמוד את, את הבגדים, את העומדן, את השווי של הבגדים קודם הקידושין, כי הם באמת שווים 50, ואם אחר כך יתברר שהם שווים 50, הם מקודשת למפריע, ואם לא, אז היא לא מקודשת. אז מה צריך עומדן? רבי יוסף אמר, צריך שומה, כיוון דעית את הלא פקיע בשומה, לא שמחה דעתה. רבי יוסף אומר, תשמע, זה צריך שומה, כי אישה לא פקיעה בשומה, בשווי של הדברים, ומכיוון שהיא לא פקיעה, אז היא לא סומכת דעתה על כך שזה שווה 50, כלומר, היא לא באמת מתכוונת להתקדש, לא שמחה דעתה. אז נכון שהיא אומרת שהיא מתכוונת להתקדש, אבל יכול להיות שאחר כך היא תבוא ותאמר, חשבתי שאולי זה שווה יותר, וחשבתי שהוא אומר רק 50, רק זה יותר, ולא התכוונתי. אז מכיוון שהיא לא שמחה דעתה, לדעת רב יוסף, השיראים הללו צריכים עומדן קודם הקידושין, כדי שלא יהיו פה בעיות אחר כך שהאישה תבוא ותאמר, חשבתי וחשבתי. זה אפשרות אחת. איקא דאמרי, לישנא בתרא, לישנא שנייה אומרת, איקא דאמרי, בכל דאונה מפליגי רב יוסף. בכל דאונה מפליגי. רב יוסף אמר, שווה כסף הרי הוא ככסף, מה כסף דקייס? אב שווה כסף נמי דקייס. יש לישנא בתרא שאומרת, שגם אם הוא אמר לה תשמית, את מסכימה להתקדש לי בשיריים הללו, אפילו אם הם שווים פרוטה, והיא אמרה לו כן, כל דו, גם פה רב יוסף חולק ואומר שאין קידושים. ולמה? כי רב יוסף אמר, שווה כסף, הרי זה כמו כסף. וכמו שכסף זה קצוץ, 30 שקלים זה 30 שקלים, גם שווה כסף צריך להיות קצוץ, וצריך להגיע עם תעודת שמי, מה השווי של החפץ. ואם יש לנו שווה כסף שהוא לא קצוץ, אז אי אפשר לקדש פה, כי שווה כסף צריך להיות כמו כסף. אז יש פה מחלוקת בין רבא ורב יוסף, ותרי לישנות בגמרא איך להבין את המחלוקת של רבא ורב יוסף. טוב, העניין הוא שהגמרא לאחר מכן אומרת, הלכתה, אומרת הגמרא בדף ט עמוד א', זה לא נמצא פה בדף המקורות, אבל הגמרא אומרת, הלכתה, שיראי לא צריכי שומה. הגמרא אומרת, ההלכה, בגדי משי לא צריכים שומה. הנוסח של הגמרא מביא את הראשונים לטעות ולשאול, מה זה הנוסח המיוחד הזה, שיראי לא צריכי שומה? שהגמרא תגיד, הלכתה כרבא, וזהו. הרי זה מחלוקת רבא ורב יוסף. אז שהגמרא תגיד שזה הלכתה כרבא. וחוץ מזה, למה הגמרא צריכה לפסוק הלכה, כרבא, הרי בדרך כלל מחלוקת רבא ורב יוסף, אנחנו יודעים כבר בכמה מקומות שהלכה כרבא, חוץ מכמה סוגיות ספציפיות. אז למה הגמרא צריכה להשמיע לנו שההלכה כרבא, והגמרא לא אומרת שההלכה כרבא, הגמרא אומרת, הלכת השיראי לא צריך שומה. אז הקושייה הזאת מביאה את רבינו תם לחדש חידוש מעניין, ויש מחלוקת, בין הראש לרן, איך להבין את רבינו תם. אז בואו תראו שוב את דף המקורות. אומרים התוספות שם במקום,
ממסכת קידושים בדף ט' עמוד א', ואומר רבינו תם, דעתה להשמועינן, דווקא שיראי, הוא דלא צריך ישומה, לפי ששומתן ידוע קצת, ואין רגילים לטעות בו כל כך. אבל שאר דברים כגון אבנים טובות ומרגליות, שיש שאינם טובות אלא מעט, ורגילים לטעות בה הרבה יותר משוויים, צריך ישומה משום דלא סמך דעתה. ולפיכך נהגו העולם לקדש בטבעת שאין בה אבן. אומר רבינו תם, הגמרא השתמשה דווקא בלשון הזאת, ששירה היא לא צריך ישומה. לומר לך שדווקא בגדי משי לא צריכים שומה. כי בגדי משי זה אומנם דברים קצת יקרים, אבל השומה שלהם פחות או יותר ידועה גם לאנשים רגילים. וטווח הטעות הוא לא טווח יותר מדי גדול, כי פחות או יותר אנשים יודעים כמה שווים בגדי משי. אבל יש לנו דברים כמו אבנים טובות ומרגליות, ששם שוק הזיופים חוגג, ויש אבן טובה שנראית כמו יהלום, אבל בעצם היא זרקור, ויש אבן שנראית כמו זרקור, אבל בעצם היא יהלום, ושם צריך מומחים, כן? צריכים את האנשים היהלומנים, האנשים המומחים שיבואו לדעת ולהעריך, ולתת עומדן כמה קרת וכמה זה שווה, אז שם שגם אנשים, שרוב האנשים טועים בשומה, שמה באמת אנחנו נסמוך על שיטת, אנחנו יותר נסכים לשיטת רב יוסף שלא סמכה דעתה. זאת אומרת, היא רואה פתאום, הוא מוביל לה איזה טבעת עם איזה אבן גדולה, והיא אומרת לעצמה, וואו, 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 איזה יעלו מוכנה לי, בטח שאני מוכנה להתקדש לו. ואחר כך, אחרי החתונה, התברר לה שזה בעצם לא כל הנוצץ זהב, וזה לא יהלום אמיתי, זה רק זרקור, חיקוי. ואז היא אומרת, אם הייתי יודעת, ופה, ואז יש חשש בקידושין, ולכן הגמרא אומרת שדווקא שירה היא לא צריך שומה, אבל אבנים טובות ומרגליות צריכות שומה. ולכן נהגו העולם לקדש בטבעת שאין בה אבן. זאת אומרת, כדי לחסוך את הבעיה הזאת, ולחסוך את השומה, אומר רבינו תם, מנהג העולם לקדש בטבעת, שאין בה אבן, טבעת פשוטה, שאין בה יהלום, אין בה חריטות, אין בה אבנים טובות, כדי לא להיכנס לסוגיה הזאת. הראש אומר, אני עדיין לא מבין. אומר הראש, אני לא מבין. מי הוא? כן, כותב הראש. מי הוא? לא ברירה לי אי תמה, מה שנהגו העולם להסיר האבן מן הטבעת. דהרי אמרינן בכל דהו לא פליגי ללישנה כמה. ואין דרך לתת שומה לטבעת של קידושין. כן? אומר הראש, אני עדיין לא מבין שהרי לכאורה, הגמרא אמרה מקודם, שאם הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי בשיריים הללו, לא משנה כמה הם שווים. אז היא אומרת שהיא מתקדשת, כול לאלמן לא פליגי, שהיא מקודשת, גם רב יוסף מודה במקרה הזה שהיא מקודשת. כשחתן אומר לכלה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, הוא לא אומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו ששווה 1,000 שקלים. שאז אנחנו נבוא ונגיד, שמכיוון שהוא אמר 1,000, אז דעתה על 1,000, ומכיוון שלא סמכה דעתה, אז היא לא מקודשת. הוא אמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, בכל דו, במה שהיא שווה. והיא אמרה, כן, אז זה לכולי אלמה, היא מקודשת, אז מה הבעיה שחתן יקדש קלה בטבעת עם אבן? הראש לא מבין את זה. אבל הרן כאשר הוא מציג את שיטת רבינו תם, זה הוא מציג אותה בצורה אחרת. אומר הרן, אבל רבינו תם אמר, ומשום אחי נקת שיראי, לפי ששומתן ידועה לעולם קצת. ואין הדבר מצוי לטעות בהן כל כך ביותר משוויין, אבל דברים שרגילים לטעות בשוויין הרבה כמרגליות ואבן טובה שיש שאינה שווה אלא מעט, ואפשר שהיא סבורה ששווה כמה וכמה, בה אפילו רב המודה, דאף על גב דלא אמר לה דשוויה 50, אלא אמר לה בכל דו, דצריך ישומה. ולפיכך פירשו שיראי כדי שלא לטעות בדבר. הרן מסביר את רבינו תם, שבאבנים טובות ומרגליות, אפילו אם הוא לא אמר לה כמה זה שווה,
אלא הוא אמר להריאת מקודש לי בטבעת זו בכל זו, במה שהיא שווה, פה ייתכן שאפילו רבא, שהוא אבי השיטה שלא צריך שומה, באבנים טובות ומרגליות, הוא סבור שאפילו בכל זו צריך שומה. ולכן נהגו העולם לא לקדש בטבעת שאין בה אבן. מה אנחנו פוסקים בכל המחלוקות הללו בשולחן ערוך? תראו את השולחן ערוך בהלכות קידושין, כמובן אבן העזר, סימן למד א', כותב השולחן ערוך שני סעיפים. סעיף ראשון, אין מקדשים בפחות משווה פרוטה. מי הוא? אם קידשה בחפץ תם, אין צריך, אלא אם שווה פרוטה מקודשת. ואפילו אם אמר לה, התקדשי לי בחפץ זה ששווה 50 זוז, ולא שמעו אותו תחילה. אם נמצא אחר כך ששווה 50 זוז, מקודשת. אגב, הערה מעניינת, אני ככה שואל אתכם, מה קורה מתברר אחר כך שזה היה שווה רק 49 זוז? הוא אמר לה, התקדשי לי בחפץ הזה ששווה 50 זוז, בטבעת הזאת ששווה 1,000 שקלים, אחר כך התברר שהיא שווה רק 990 שקלים. מה אתם אומרים? זה מפתח במלווה, לא? שמה? קדש במלווה, לא? התנאי פה כתוב שרק אם נמצא זוז היא מקודשת, לא אבל נשמע מזה שלא, ופחות מזה. אז נראה לי שרפי זה היה הדובר השני, ורב דיוויד היה הדובר הראשון. רפי אומר שמכיוון שכתוב שרק אם זה שווה 50 זוז, רק אז היא תהיה מקודשת, אבל פחות מזה, היא לא תהיה מקודשת, וזה נכון, והוא צודק. וזה לא דומה להלכות הונאה ומקח טעות במקח וממכר, שאם זה פחות משישית, אז אנחנו מחליקים את זה, ואומרים שזה בסדר. כי פה הוא בפירוש אמר לה, הרי את מקודשת לי ב-50 זוז, והוא צריך להביא לה 50 זוז. זה כמו שהוא אומר לה, הרי את מקודשת לי בדינר, והוא הולך ומונה למטבעות, אם הוא לא הביא לה את המטבע האחרונה להשלים את הדינר, היא לא תהיה מקודשת, כי זה היה הסכם ביניהם. מה קורה אם... שגיא אומר... מה קורה אם התברר שהמטבע מזויף, ואז הערך שלו יותר נמוך? קודם כל, לא מקדשים אישה במטבע. או טבעת, שהיא מזויפת, הזהב לא... אז זה נגיע לשם עוד רגע אחד, בסדר? זה כבר השלב הבא של השיעור. תגיד כותב בצ'אט שלא מקפידים במהירות הפרש קטן, אבל זה לגבי מקח וממכר. פה כותבים הפוסקים שאם הוא אמר שתשתשי לי בטבעת ששווה 50 זוז, צריך אחר כך שיתברר שזה שווה 50 זוז, ואם זה פחות מ-50 זוז אפילו בהפרש קטן, היא לא תהיה מקודשת. אולי אם הוא ישלים לה, יכול להיות, אני לא בטוח, היא לא תהיה מקודשת. אגב, מה יקרה אם יתברר אחר כך שהיא שווה 100 זוז? שהטבעת שווה 100 זוז? האם היא צריכה להחזיר לו 50 זוז? אז התשובה היא, אני חושב שפה התשובה היא שלא. כן, הוא אמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, ונתן לה את הטבעת. אז צריך שזה יהיה שווה לפחות 50 זוז. אם זה יותר מ-50 זוז, ודאי שמקודשת, והיא לא צריכה להחזיר את ההפרש, היא לא צריכה לתת לו עודף. טוב, בואו נמשיך הלאה. זה סעיף אחד. סעיף שני בשולחן ערוך. יש אומרים שאם קידשה בדבר שאין פקיעין בשומתן, ופעמים טועים בהם הרבה, כגון אבנים טובות ומרגליות וכיוצא בהם, ואמר לה, התקדשי לי באבן זו ששווה 50 זוז, צריך שומה דלא סמך דעתה. ויש מי שאומר שאפילו קידשה באבן סתם, ולא אמר לה ששווה 50 זוז, צריכה שומה, ולכך נהגו לקדש בטבעת שאין באבן. אז שימו לב, הסעיף הראשון בשולחן ערוך מדבר על סתם חפץ, כמו שיריים למשל, בגדי משי, שבזה אנחנו פוסקים שזה לא צריך שומה, ולכן אם הוא לא אמר לה כמה זה שווה, היא מקודשת, העיקר שזה יהיה שווה פרוטה, אם הוא אמר לה כמה זה שווה ואחר כך יתברר שזה שווה כמה שהוא אמר, היא מקודשת, הכל בסדר. בסעיף השני, השולחן ערוך מדבר על אבנים טובות ומרגליות, שזה רבינו טעם בר חידש, שזה שונה משיראי,
וזה כן צריך שומה, רק השולחן ערוך מביא פה שתי דעות, עדת הראש בהבנת רבינו תם, ועדת הרן בהבנת רבינו תם. הדעה הראשונה זו דעת הראש, שאם אולי הוא אומר לה כמה זה שווה, אז הכל בסדר. כי בכל דיוק הוא לעם אלוהי פליגי, רק אם הוא אמר לה שתתקדשי לי באבן זו ששווה 50 זוז, והוא הזכיר מחיר, הוא הזכיר שווי, אז לא שמחה דעתה וצריך שומה. ויש מי שאומר שאפילו אם הוא קידשה באבן סתם והוא לא אמר לה את השווי, צריכה שומה, זה דעת הרן, שבזה אפילו רבה מודה, שאפילו בכל דעו צריך שומה. וכדי שלא להיכנס לעניין של שמאות, לכך נהגו לקדש בטבעת שאין בה אבן. זו הסיבה שטבעת הקידושין צריכה להיות טבעת שאין בה אבן טובה. החתן יכול לקנות לקלה בנפרד, תכשיט, טבעת שיש בה אבן, הוא יכול להביא לה בירוסין טבעת יהלום, ככה נהוג בחלק מהמקומות שהוא נותן לה טבעת יהלום בירוסין, הוא, ההורים שלה, לא משנה. אבל טבעת הקידושין זו טבעת פשוטה, חלקה, שאין בה אבן, שלא להיכנס לבעיות של שומה, על פי שיטת רבינו תם, שנובעת מהגמרה, ששירה היא לא צריכה שומה, אבל אבנים טובות ומרגליות צריכות שומה. אז רב צבי שאל אותנו מה הדין כשמתברר שהטבעת היא לא, היא נראית מבחוץ טבעת של כסף, אבל אחר כך מתברר שהיא טבעת נחושת, או כל מיני, כל מיני מקרים נוספים. אז פה יש את הרמה בשולחן ערוך אבן העזר, שכותב הרמה, ואם קידשה בטבעת שיש בו אבן או בסתם טבעת, ונמצא של נחושת, אף על פי שאין דרך לקדש בכך, חיישינה לקידושין. פה מדובר, הוא קידש אותה בטבעת שיש בה אבן, או אפילו בסתם טבעת, ונמצא של נחושת, ולכאורה היינו צריכים לבוא ולומר שהיא לא מקודשת בכלל. למה? כי ברגע שהוא מביא לטבעת... אפשר להתקדש לזה. לא שמעתי? היא לא רוצה להתקדש בנחושת, היא רוצה להתקדש במשהו... הוא לא אמר לאיזה סוג טבעת זאת, אבל מכיוון שהוא מראה לה את הטבעת, והטבעת נראה את טבעת של כסף, אז זה נמצא כאילו שהוא מפרש שזו טבעת של כסף, ואחר כך יתברר שזה נחושת, אז הרי זה דומה לכאורה לאמר לה שזה שווה 50, ומתברר שזה לא שווה 50. אז... אז אם כן, יש לומר שאולי היא לא מקודשת. עם כל זה, כותב הרמה שחיישינה לקידושין. וכותב הרמה עוד משהו. ואפילו אמרו העדים תחת החופה שהוא של זהב, ונמצא נחושת. כן, העדים באים ואומרים, וואו, תראו איזה טבעת, השקיע בה החתן, טבעת של זהב, אחר כך התברר שזה נחושת. אף על גב לעניין דינה. מירד אלוהה ומקודשת, אפילו אחי יש להחמיר לעניין מעשה. וזאת למה? בגלל שפה העדים הטעו אותה, ויכול להיות שבגלל שהעדים הם אלו שהטעו אותה ולא החתן, אז אולי היא כן מקודשת. ומכל מקום מסיים הרמה וכותב, ומכל מקום נוהגים תחת החופה לשאול העדים אם הטבעת שווה פרוטה, כדי שתדע הקלה שאין מקדשה רק בשווה פרוטה. גם נוהגים לחסות פני הקלות הצנועות, ואינן מקפידות במה מקדש אותן. אומר הרמה, כדי למנוע את הבעיות הללו, את הבעיות הראשונות שצריך שומה, אנחנו מונעים על ידי כך שלא משלבים בטבעת של הקידושין, אבנים טובות ומרגליות. אבל כאשר מדובר בטבעת עצמה, שהיא נראית כלפי חוץ, זהה ובסוף מתברר שזה רק צבע, נראית כסף, מתברר שזה נחושת, איך נמנע את הבעיות הללו? כי האישה תבוא ותאמר, מה, אם זה, הייתי יודעת שזה נחושת, והייתי מסכימה להתקדש, איך מונים את הבעיות הללו? אז אומר הרמה שתי עצות. עצה ראשונה, ששואלים את העדים, הטבעת שווה פרוטה? והעדים אומרים, כן, שווה פרוטה. וזאת כדי שהקלה
לא תהיה לה אחר כך התנצלות לומר, חשבתי שהיא שווה 100 פרוטות. שמעת ששאלו את העדים אם שווה פרוטה, זאת אומרת, מקדשים אותך רק בשווה פרוטה. ואת מסכימה לכך. ואם אחר כך תגלי שזה שווה יותר מכמה פרוטות, בסדר, הרווח שלך. זה דבר אחד, ובאמת כל מסדר קידושין עושה את הטקס הזה, שהוא שואל את העדים, נו, שווה פרוטה, שווה פרוטה, כן, מסתכלים על הטבעת, חלק בלתי נפרד מטקס החופה והקידושין, וחוץ מזה כותב הרמה, שנוהגים לחסות את פני הקלות הצנועות, ואינן מקפידות במה מקדש אותן. כלומר, עצם זה שהיא מסכימה לחסות את פניה, ובעצם לא להסתכל על החפץ, על הטבעת, איך היא נראית, הטבעת הקידושין, זה בעצם מוכיח שהיא בעצם אומרת, לא מעניין אותי איך הטבעת נראית, אני רוצה להתקדש בכל מחיר לחתן היקר הזה. אבל מתי הם זה... מכוסים? מה? השאלה מתי הם מכוסים? אם היא מכוסה לפני החופה, לפני שבכלל מוציא את הטבעת, אז מה עשינו? היא מכסה, היא מגיעה, קודם כל ככה, הוא מכסה אותה לפני החופה, בשביל עניין האינומה, בשביל החופה, שזה בעצם סוג של חופה, האינומה. ואחר כך, היא לא מסירה את המסווה מעל פניה, עד לאחר הקידושין, כדי לפתור את הבעיה הזאת, אתה אומר שבדרך היא יכולה... להרים את האינומה. הנה חינם, לכאורה גם אחרי מעשי הקידושין, אחר כך שקוראים את הכתובה ומברכים את השבע ברכות לכאורה, היא גם כן כבר יכולה להיות עם פנים מגולות. היא מגולה, אז היא מגולה. נכון. אבל זה חלק מהצורה של הקלה, שיש לה אינומה על הפנים. לכן כנראה היא משאירה את זה עד ממש סוף הטקס. סוף המעמד. כן, בית שמואל מסביר, הרי למה צריך לכאורה את שני הפתרונות? אם אומרים לה שזה שווה רק פרוטה, והיא אומרת בסדר, אז למה צריך גם לחסות את הפנים של הקלה? אומר הבית שמואל שלא ניכנס לבעיה נוספת, שכתובה בשולחן ערוך חושן משפט, סימן ריש כף זין, שם כתוב, שמי שמוכר חפץ לחברו במנה, מנה זה הרבה כסף, זה משכורת של חצי שנה, ואמר לי, חפץ זה אינו שווה אלא זוז אחד, על מנת שאין לך עליי הונאה, אומר לו, תשמע, החפץ הזה שווה רק זוז אחד, ואני מוכר לך את זה בתנאי שלא יהיה לך עליי הונאה, אומר השולחן ערוך, יש לו עליו הונאה, הוא אמר לו שזה שווה רק זוז אחד, שהרי אומר הקונה, כיוון שראיתי שאמר שאינו שווה לזוז, ידעתי שאינו מכוון אלא לשביח דעתי. כן, אני הייתי וידעתי שזה הרבה יותר מזוז, כן? והוא אומר לי שחפץ זה אינו שווה לזוז אחד, על מנת שאין לך, סליחה, מי אומר את זה למי? רגע, המוכר חפץ לחברו במנה, ואמר לו, חפץ זה אינו שווה אלא זוז אחד, יש לו עליו הונאה, שהרי אומר, כיוון שראיתי שאמר שאינו שווה אלא זוז, ידעתי שאינו מכוון אלא לשביח דעתי. טוב, על כל פנים, מה? ללוקח יש הונאה. על כל פנים, הבית שמואל מסביר, שההקלה יכולה לבוא ולומר, כן, כשהם אמרו שזה שווה פרוטה, אני ידעתי שהם לא מתכוונים ברצינות, כי ראיתי את הטבעת, ראיתי שהיא שווה הרבה יותר, כן? אז הם רצו ככה להשביח את דעתי. אבל אם הפנים שלה גם מכוסות, והיא לא רואה את הטבעת, אז ממילא אין לה אפילו את הטענה הזאת, ולכן נוהגים לחסות את פני הקלה בשעת הקידושין, כדי שלא ניכנס לבעיות אחר כך שהיא תבוא ותיתן טענה כזו או אחרת. ולכן לכאורה אין הבדל בין קידושים ראשונים, בין נישואים ראשונים לנישואים שניים, בכל אופן הפנים של הקלה צריכים להיות מכוסות. זה לא מעכב כמובן, אבל ככה המנהג,
עכשיו נשאלת השאלה... יש לך מציאות בכלל? זה רק לגבי כסף? מה את שואלת, גברת גמינדר? אני חשבתי שזה קשור לענייני צניעות וכולי, עכשיו אני רואה שזה בכלל עניין אחר. אז עדיין לא הגענו לענייני צניעות, עכשיו נגיע לענייני צניעות. נשאלת השאלה, אם הפנים של הכלה מכוסות, האם יש פה בעיה בעדות של הקידושים? הרי העדים בעצם לא רואים מי הכלה ומי המתקדשת. אני בטוח שהם יודעים מזאת, כן? הרי הם הוזמנו לחתונה והיה כתוב בהזמנה שהכלה המעוללה גילה למשפחת כהן, והם ודאי יודעים מי זאת, אבל הם לא רואים שזאת אי. למה? וגם... הוא מכסה אותה, סליחה, הוא מכסה אותה רק כשהם הולכים לחתונה. אחרי זה היא באה לבד, היא באה אחריו. אז רפי אומר שהעדים רואים את הכלה בזמן שהחתן מכסה את פניה בעינומה. זה נכון, אבל מי אמר להם שבדרך היא לא התחלפה? אין לה דבר סוף. מה? אין לה דבר סוף. זה... אין לה דבר סוף. יש לה דבר סוף, שפשוט יראו שרובן מקדש את רחל. אז מה... בשעת הקידושין הם לא רואים, בשעת הקידושין הם לא רואים שזאת רחל. אז מה הרב אומר? שבחופה ירים שני העדים וכאילו שהעדים יסתכלו עליו? אז יש באמת נוהגים שהשני העדים מביטים בפני הכלה, כאשר האימא של הכלה נותנת לה לטעום מכוס הקידושין. אמרנו מקודם שהאימא של הכלה צריכה לגלות קצת את האינומה, בשביל להביא לה את הכוס של הקידושין לטעום, ואז הפנים שלה בעצם מתגלות, ויש כאלה שמקפידים ששני העדים יראו את הפנים של הכלה בזמן הזה, ואז, אף על פי שאחר כך היא שווה ומתכסה, אבל הם רואים שהיא לא זזה מהמקום, שלא החליפו פה קלה. ואז זה נקרא עדות. טוב, למעשה, אנחנו הגענו פה לשאלה, האם, הרי יש מושג שנקרא אנן סעדי. זאת אומרת, אנחנו עדים לא בתור ראייה, אלא בתור ידיעה ודאית. ויש כמה דינים בתורה, שאנחנו לא צריכים ראייה ממש, צריכים ידיעה ודאית מספיקה. יש תשובה מפורסמת של רב מוישה פיינשטיין, לגבי חלב אקו, שאף על פי שאין... ורואה שהגוי לא מערב חלב תמה בחלב הטהור, אבל מכיוון שיש כנס ממשלתי למחלבה שעובדת עם הממשלה, שתבוא ותערב חלב תמה, ויש בדיקות, ואם יימצא שהיא ערבה ומעלה בחלב תמה, אז היא תקבל קנסות ותאבד את הרישיון שלה, אז אנן סעדי, ברור לנו, זה נקרא כמו שמשגיח עומד ורואה. זה בעצם היסוד של רב מוישה פיינשטיין להתיר חלב אקום בחברות שמפוקחות, לא באיזה עדר, לא באיזה רפת פרטית של איזה... של איזה גוי באיזשהו חור בעולם, אלא במקום שזה מפוקח על ידי הממשלה ויש לה רישיון. אז אנחנו יודעים שלא בכל, לא בכל דבר צריך ראייה, מספיק ידיעה ודאית. נשאלת השאלה, האם בקידושין מספיק אנן סעדי, כי הרי העדים הרי יודעים שזו הקלה, הם אמנם לא רואים אותה, אבל הם יודעים, הרי זה ברור, כן? כמו שרפי אמר מקודם, הקלה התחלפה באמצע, אז למה ההורים שלה נמצאים לידה? ולמה אחר כך בריקודים, ובכלל זה חתונה של משפחת כהן ולוי, אז מה פתאום שהקלה תתחלף? זה ידיעה ודאית. והם רואים את פניה לפני ורואים את פניה אחרי, או שצריך ראייה ממשית בזמן הקידושין. אז יש בזה באמת מחלוקת. תראו את הפתחי תשובה, כותב הפתחי תשובה, כתב בספר קהילות יעקב, וזה לשונו,
בחידושי מעריץ, הביא בשם המבית, ואחד שקידש אישה אחת שהיה פניה מחוסות בשעת הקידושין, ולא ראו אותה, אלא אחר כך כשהלכה לה, החזירוה וגילו פניה כדי שיוכלו לדעת ולהעיד מי המתקדשת. והשיב המבית, ואין לחוש כלל לקידושין, דאבה כמקדש ולא עדים. שיטת המבית, שאם פני הקלה היו מחוסות, אז היא לא מקודשת. זה לא עדים, זה לא עדות, זה לא ראייה. זה שהם ראו אחר כך, זה לא מצרפים את הראייה אחר כך לידיעה העכשווית. זה לא עדות לעניין של קידושין. כך אומר המבית. אין, לא... כן, שימו לב, הלא שום של המבית, לא שצריך לחשוש ולעשות קידושין פעם נוספת, אלא אין לחוש כלל לקידושין, משמע שכאילו היא פנויה, והיא יכולה להתחתן עם מישהו אחר אפילו בלי גט. עד כדי כך זה המבית. אבל כולי אלמה חולקים על המבית, ואומרים, מה פתאום, אנן סעדה, איזה ידיעה ודאית, וגם בדרך כלל רואים את הקלה. אגב, זה גם תלוי מה סוג האינומה. אם מדובר באינומה שבעצם היא טול דק כזה, אז הפנים של הקלה נשקפים מבעד האינומה. ובאמת בציבור הספרדי והליטאי, אז הטול, האינומה, זה כזה בד מחורר כזה, מעשה רשת. והפנים של הקלה כן נשקפים מבעד, נשקפה מבעד החלון, מה שנקרא. אבל כידוע בקהילות ההונגריות, בהונגריה, אצל החסידים גם, אז מי שפעם היה בחתונה חסידית, הוא רואה שהכלה ממש מחוסה במפה לבנה אטומה, שלא רואים בכלל את הפנים של הכלה, פשוט רואים מפה כמו המגן שקף הזה, שיש היום מפני הקורונה, אז יש כזה מגן מפה כזאת, אטום לגמרי, ואז באמת העדים, הנה חינמי, העדים באמת לא רואים את הפנים של הכלה. רב דיוויד אומר ששערה, שכתובות את דבר המודבד במשנה, כתוב שאחד הראיות שכלה, שהיא בעצם התחתנה כאשר היא בתולה, ששערה פרוע וחילוק כליות. בסדר, שערה פרוע מאחור, אבל פניה מחוסות. אבל... זה עדיין לא... עד שאנחנו שואלים על הכלה, אם אנחנו רואים אותה, האם הכלה גם לא צריכה לדעת מי החתן? אם היא מחוסה. האם הכלה לא צריכה לדעת מי החתן? כן, על אותו משפט, היא רוצה להתקדש לאיש פלוני, מישהי מתכוונת, לא למישהו ש... אבל אם היא לא מסתכלת והיא מסכימה, אם היא לא מסתכלת והיא מסכימה, והוא אומר... פה על עסקי קידושין, והוא אומר לך... לא שומעים. שומעים אותי? עכשיו שומעים. אני אומר שאם היא לא מסתכלת, ומדברים פה על עסקי קידושין, והוא אומר לה, אני את מקודשת איתי בטבעת זו, והיא מושיטה את אסבעה ומתקדשת, אז לכאורה היא לא תוכל לבוא ולטעון אחר כך, חשבתי שזה חתן אחר. טוב, הכל פנים, באמת יש בזה מחלוקת בין המנהג של החסידים למנהג של הראשי ישיבות הליטאים. הראשי הישיבות הליטאים באמת מקפידים... תביעות קלה, יש מושג של תביעות קלה, וזה הגמרא אומרת על סומה, איך מותר לו להיות עם אשתו. אז אומרת הגמרא שתביעות קלה נחשבת סימן. השאלה אם תביעות קלה זה שקול לשני עדים, או רק לעד אחד נאמן באיסורים, כי פה אנחנו צריכים חלות של שני עדים, ונשאלת השאלה אם, טוב, זה נושא בפני עצמו. אבל הם גם לא שומעים את הקול שלה, אתה אומר שהקלה שומעת את הקול של החתן. כן. אגב, זה תלוי גם, כן, אם מדובר בחתונות חסידיות, אני בכלל לא ברור לי שהיא יודעת מה הקול של החתן. שהיא פגשה אותו פעם אחת, לפני שנה. כן. מקליטים לפני הקופה, שיהיה. כן, טוב. או שמדברים בטלפון לפני כן.
כשאני שומע את עצמי דרך הזום ודרך הטלפון, אני מזהה שזה לא הקול שלי. זה לא הקול שאני מכיר. כל פנים, מורי ורבותיי, כל פנים, שלום עליכם, רבי עודד. טוב לראות אתכם. אז אם כן, יש בזה מחלוקת בהנהגה בין החתונות החסידיות לחתונות הליטאיות. בחתונות הליטאיות, הראשי ישיבה מקפידים על המבית, שהעדים יראו את פני הקלה. אז או שיש לה אינומה דקה מעשה רשת, או שמקפידים שהעדים יביטו בפני הקלה בזמן שהיא שותה מכוס היין של הקידושין, ובחתונות החסידיות לא מקפידים על זה, ובאמת הקלה גם מחוסה במעטה עווה של מפה לבנה, כפי שהסברתי מקודם. ישבתי פעם, אני זוכר לפני כמה שנים, או בבית ההוראה של הרב שמואל יזור שטרן, וסיפרו לו על אחד מראשי הישיבות הליטאיות, שהיה חתונה, והזמינו את ראש הישיבה לסדר חופה וקידושים, ואחד העדים היה חסיד אישר, והראש ישיבה רצה שהעד יסתכל בפנים של הקלה בשביל לחשוש לחומרה של המבית. והחסיד אישר, העד החסידי, לא רצה להביט בפני הקלה. כן, הגמרא אומרת, מותר להסתכל בפני קלה כל שיבה כדי לחבבה על בעלה, אבל הוא לא רצה להסתכל בפני הקלה. אז הראש ישיבה ביקש להחליף עד. הוא רצה עד שמביט בפני הקלה. סיפרו את זה לרב שטרן. אז הרב שטרן אמר, כמובן על דרך הגוזמה, הוא אמר, עד שמביט בפני הקלה, הוא פסול לעדות. כך הוא אמר על דרך גוזמה כמובן. זאת אומרת, יש פה ממש גישות הפוכות. יש גישה שאומרת שצריך להביט בפני הקלה. יש גישה שאומרת שלהביט בפני הקלה זה חוסר צניעות, ולא צריך את זה. אז יש פה ממש מחלוקת בגישות. עוד נקודה אחת, גם כן פעם ישבתי באותו מקום בבית ההוראה של הרב שטרן, וסיפרו לו על ראש ישיבה גם. הוא שאל, הוא ככה בירר. מה? שומעים אותי? תתחיל את הסיפור עוד פעם. פספסנו משפט אחד. סליחה. אז עוד סיפור אחד לסיום השיעור, שפעם ישבתי גם כן בבית ההוראה של הרב שמואל יזור שטרן, וסיפרו לרב שראש ישיבה, ושיבה ליטאית, ראש ישיבה ליטאי, הוא מתחת לחופה, הוא שאל אם זה טבעת של כסף או טבעת של זהב. לא יודע למה הוא עשה את זה, אבל העירו שזה לכאורה נגד ההלכה. הפוך, כפי שלמדנו בשיעור, לא מבררים לא אם זה כסף ולא אם זהב, אלא רק אומרים שזה שווה פרוטה, וזהו. כדי שלא תחשוב אחר כך כסף, זהב, ולא שמחה דעתה ואלה טענות, אלא אומרים רק שזה שווה פרוטה. ולכן גם פה היה תמוע המנהג. ובאמת לפעמים אנחנו רואים שכל מיני רבנים מחדשים כל מיני דברים חדשים מתחת לחופה, כלומר, איזו חומרה חדשה, כל מיני דברים. ויש רבנים שאומרים, בואו נעשה את החופות והקידושין בדיוק כפי שנהגו אבותינו ואבות אבותינו, ולא להכניס כל מיני חומרות, ולפעמים זה חומרה דעתי לידי כולה. יש כמה וכמה דוגמאות לזה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. טוב, מורה ורבותיי, יישר כוח גדול לכולם, תודה על ההשתתפות. Well, I'm sure.